היום אנחנו קיבלנו את המשימה, ומהיום אנחנו נכנסים ל6 שבועות של לחץ מטורף, שאנחנו צריכים להרים בו פרויקט ענק. 30 חבר'ה בקבוצה שלנו, בונים רובוט מאפס. יש לך את ההזדמנות לראות רעיון שלך קם לחיים. החשיבה שונה מכל מה שאתה לומד בבית ספר. יש חיבור, הנה, עובדים ביחד. כי לא כל הניסויים שעשינו עבדו. לא! זה בעצם פרויקט שאנחנו מאוד מתרגשים לקראתו, והוא אחרי הרבה מאוד זמן של ציפייה. וכמו שרואים, אנשים באקסטאזה. למדתי הרבה על איך באמת צריך לעשות עבודת ספר, על להכין מצגת. מי שנחשף לפרויקט הזה, יש לו סיכוי כפול ללכת ללמוד טכנולוגיה. אתה רואה חבר'ה בכיתה י"א עומדים עם מצגת פאורפוינט ומציגים לך פרויקט, ואתה חושב שאתה נמצא באלביט או בתעשייה אווירית. אני חושב שהפרויקט הזה שמחנך ילדים מגיל צעיר לטכנולוגיה, בסופו של דבר יספק למדינת ישראל צבא שלם של מהנדסים שיצעידו אותה קדימה. אנחנו רואים את זה אצלנו בפועל, בתוך הסטודנטים שמגיעים אלינו, שהתחרויות רובוטיקה, פרס בעיקר, אנחנו רואים את הידע שהם באים איתם, כבר ידע מוקדם, ואחר כך הם משתמשים בנושאים האלה גם לעתיד. ובלי שום ספק, זה מועיל לרובוטיקה, מועיל לטכניון, מועיל למדינה. כולם פה עוזרים לכולם. זה חלק מהרוח של פרסט. אנחנו בירושלים, ובעצם אנחנו עוזרים פה לקבוצה מארצות הברית, שברגעים קשים נשרף להם המקר, והם צריכים לעלות למגרש תוך 5 דקות. They saved our life. The Serio cost $3,000 and they lent it to us. This is not about robotics. Robotics is the tool to teach other things. ילדים שבאים ביחד, מקבלים אתגר ביחד, מתאכזבים ביחד, שמחים ביחד, רואים שעם עבודת צוות ותרומה לא מה אני רוצה לקבל, אלא מה אני מוכן לתת, ואיך זה משיג את המטרה. זה חינוך בסיסי מאוד חשוב לאזרחים טובים. בעצם הפרס שהוא הכי נחשב, שהוא מקום ראשון, הוא פרס על תרומה לקהילה והעברה של הטכנולוגיה למקומות שהיא עדיין לא הגיעה אליהם. ובעצם לעזור לקהילה בעזרת הטכנולוגיה. טכנולוגיה זה גם יצירתיות, אבל לא רק יצירתיות. יש מתודולוגיות של עבודה, עבודת צוות, משמעת. כל הדברים האלה הם תנאי הכרחי להצלחה של פרויקט. זה תורם המון לבן שלי. הוא למד במשך כל הסשן הזה איך לחשוב out of the box. זאת אומרת, איך לחשוב באמת בצורה אחרת. הם לומדים פה איך להתמודד עם בעיות בזמן אמת, בחיים האמיתיים. נתקלים בבעיה, עכשיו אתם צריכים לפתור את הבעיה, אין מורה שפותר לכם את הבעיה. אתם צריכים לבד לשאול את השאלות וגם לענות עליהן. זה דבר שאין, לא מקבלים אותו בלמידה רגילה. גאונות זה 1% השראה ו99% הזעה. צריך להשקיע. הם לומדים את זה גם פה. ממש לא חשבתי שאני אגיע לתחום הזה בכלל של רובוטיקה, ממש לא חשבתי שזה יהיה משהו כל כך מעניין וסוחף ומלמד וכיפי גם. אני בגלל הדבר הזה הולך בעזרת השם ללמוד בעתודה חשמל ואלקטרוניקה. כן, נראה לי שזה ישנה לי קצת את התוכניות, ללכת לכל מיני מקומות שלומדים דברים כאלה. זה בעצם תחום עניין שאני לא כל כך התעניינתי בו בעבר, אבל עכשיו כשזכיתי להכיר את הנושא יותר טוב, אני חושבת שאני אקח את זה כאופציה. זה חינוך מאוד חשוב לבניית חברות ולבניית החברה בארץ. זה בעצם ייתן תרומה עצומה לקידום הטכנולוגיה אצלנו. זה העתיד.